בימים האחרונים עברנו טלטלה. נפגענו מאוד מאוד מאנשים שלא חלמנו שניפגע מהם. וזה הזכיר לי סיפור חסידי שאני מאוד מאוד אוהב. קראתי אותו אצל הרב קרליבך, והוא קורא לסיפור הסיפור שנשבעתי לספר. הסיפור הזה בעצם מסופר על יהודי בתקופת תחילת החסידות, תחילת אמצע, תקופת האדמו"רים בפולין, שכידוע היהודים סבלו מאוד מאוד מהתנכלויות של גויים. באותו זמן החוזה מלובלין, שהיה מגדולי האדמו"רים, ולא סתם נקרא חוזה מלובלין, כי הוא היה ידוע ברוח הקודש שלו ובצדיקות שלו. והוא בעצם באותה תקופה היה תלמיד של הנועם אלימלך, רבי אלימלך מליז'נסק. והיה באזור שלהם שם היה איזה יהודי שהיה בעל בית מרזח, וכמובן שהוא נקלע לצרות כי הלקוחות לא משלמים וכל זה. ובאותה תקופה הפריצים היו עושים מה שהם רוצים עם היהודים שלהם. הוא נקלע לחובות, ויום אחד הפריץ ראה אותו ברחוב ואמר לו, יש לך עד יום שני הבא לשלם, ואם לא אני הורג אותך. וכשהוא אומר אני הורג אותך הוא מתכוון לזה. ובעצם אותו יהודי לא יודע מה לעשות, עובד עצות, ואשתו אומרת לו, מה אכפת לך? יש פה לא רחוק בעיירה הקרובה בליז'נסק, יש את רבי אלימלך, תלך אליו. אותו יהודי עם הארץ, והוא אין לו מה להפסיד, אז הוא הולך, ובדרך לרבי אלימלך הוא פוגש את החוזה מלובלין. והחוזה מלובלין אומר לו, מה, למה אתה הולך? הוא אומר, אני הולך למלך שייתן לי פרנסה. הוא אומר לו, מה אתה רוצה? כאילו, תספר לי, מה אכפת לך? אז הוא מספר לו בדרך, ואז החוזה מלובלין אומר לו, ביום שני הבא, אל תצא מהבית. אז הוא אומר לו, אתה גנוב על כל הראש. אני הולך למלך, הוא ייתן לי פרנסה. הוא מגיע לרבי אלימלך, ורבי אלימלך קורא את הפתק, והוא רואה שהחוזה מלובלין כבר ראה אותו. והוא אומר לאותו יהודי, ביום שני הבא, כשהפריץ יבוא, תגיד לו שאתה מבקש ממנו הלוואה של 10,000 רובל. אז הוא אמר לו, אתה יותר משוגע מההוא שפגשתי בדרך. ושוכח מכל הסיפור. ומגיע יום שני, וכמובן שהוא יוצא מהבית, וכמובן שהכל. והפריץ פוגש אותו ונותן לו מכות רצח. ואיכשהו הוא עדיין בחיים, חוזר הביתה ומגיף את התריסים ומתחבא בבית. ואז ומחכה לראות מה יהיה. ואחרי כמה שעות הפריץ דופק לו בדלת והוא בטוח שהוא בא להרוג אותו.